אני מגיע לבקר בקו צפון, יורד לי מדינה, עננה, בוגר שלנו, אדם מדהים. אומר לי, אני שבור, כמה זמן לא הייתי בבית, כמה זמן לא ראיתי את המכינה. אני מחר בקבן. בלי הקשר הזה למכינה זה כמו לקטוע את הספק, לזרם של החשמל, למנורה. אתה מגיע לצבא, זה הכל בנתוך אווירה שהיא מאוד מאוד לא תורנית. אתה שומע מפה משהו, ולאט לאט זה חודר וחודר. ואז אתה מנסה וכאילו פשוט לא מצליח לשמור את הראש מעל המים. המכינה שלי שלמדתי בה זה בעצם החממה, ואז בעצם אני יוצא לצבא, ובצבא אין לי את התנאים לגדול. ותמיד ניגשים אל היורים, אומרים לי, הוא למד טוב פה, שנה וחצי במכינה, והוא נראה טוב, הוא ירא שמיים, אבל איך זה ממשיך בצבא? תוכנית הדר קמה למלא צורך גדול של הרצון של החבר'ה שלנו, של החיילים, להיות שורים לבית מדרש. 4 חודשים לפני הגיוס, השביעייה מתחילה להתגבש כקבוצה אורגנית, כקבוצה חברתית. והקשר עם המלווה מתחיל להתרקם על ידי לימוד. ברגע היציאה לצבא, השביעייה ממשיכה בטלפון, בזום, במפגשים פיזיים. כל מלווה מקבל אחריות אישית מדויקת מאוד על אנשים שהוא מחובר אליהם, שהם מחוברים אליו. זה מה שהופך את השירות הצבאי לסולם שמוצב ארצה, אבל הראש שלו בשמיים, ומאפשר לחיילים שלנו לגדול ולעבור את השירות הצבאי בצורה הכי טובה שיכולה להיות. זה הודעה שקיבלתי עכשיו. וואו, הרב, תודה, הייתי הפוך לגמרי. סידרת אותי, אין עליך. הרב, שתדע שכל יום אני עושה סלטות באוויר כדי להספיק את השיעורים שלך. זה ממש מרגיש כאילו אני נמצא איתכם במכינה וכל המהלך הזה של השיעורים שאני נמצא בו. ואם איתם גם איזה ספר, איזה חוברת, איזה משהו כזה, זה הממתקים של הבית מדרש שלמדת בו, וזה הדבר שבאמת מחזק אותך. חיילים אומרים לי, וואי, הרב, איזה שיחת טלפון, הצלת אותי, אני כבר לא פתח לי את הספר כל השבוע. עושים סבב אצל כל המשפחות, מגיעים כולם לבית, כל פעם בית אחר, מכירים אותה, מכירים את ההורים, אחר כך ההורים בקשר איתך לכל מיני בעיות שהם רואים מהצד שלהם. אני חושב שברגע שיש לך את הידיעה, שיש לך גורם, שהוא צד שלישי, שאיתו אתה יכול להתייעץ, שאיתו הבן שלך יכול להתייעץ, אז זה בהחלט נותן לך איזשהו גם רוגע נפשי מסוים. אני רואה את מתנאל שלי, שתבח שמו בורא עולם, תודה למלך מלכי המלכים, ששלח את הרב לתת ולתת ממש את כל הכוח. כמו שיש לי עוד עכשיו עוד 7 ילדים לדאוג להם, אז עכשיו זה קצת יותר הבאי. ופתאום הטלפון הזה שמגיע מהרב, זה מזכיר לך בעצם מי אתה באמת ואיפה אתה רוצה להיות. כי לפעמים בן אדם אחרי הרבה זמן שהוא לא היה בקשר עם המכינה, או שהוא לא נעים לו, או שהוא מתבייש, או שהוא לא מרגיש כבר שייך. זה דבר שבעצם גורם לך להרגיש בפנים, אתה נוח לך, אתה מרגיש מאוד מאוד בבית. היה לו איזה דילמה בפלוגה עצמה, מרים טלפון, שואל, אמרתי לו, מה עשית? אז הוא אומר, התקשרת, אמא, מה הבעיה? אני מרים טלפון, מקבל מיד תשובה, גם אם זה ב-2 בלילה, הכל בסדר. אתה יוצא לצבא, בקשר עם הרב, עם החברים, ועם ה... באמת, זה דבר שהוא מאוד מאוד משמעותי. אני לא חושב שהייתי מצליח להמשיך לעמוד ולהתקדם, בלי החיבור לרבנים, בלי החיבור לבית המדרש, בלי החיבור אל הקודש. כשאתה שומר על הקשר במכינה, אז אתה חוזר רגע למקום שהיית בו, של המשמעות, של הרצון לתת. אתמול השתחררתי מגולני, היום אני במכינה. באתי כי הרגשתי חיבור, היה לי חשוב לחזור למכינה, ללמוד. בתוכנית הדר, אנחנו נותנים לחבר'ה שלנו עוגן, בדיוק כמו שהייתה להם במכינה, בדיוק כמו שתהיה להם כשהם הקימו בית נאמן בישראל. אם בעבר הקשר האישי עם החייל היה על בסיס הרצון הטוב שלו והרצון הטוב של הרם, ממילא אתה מבין שקשה מאוד ליצור קשר עקבי ורציף. וכשזה בא ממסגרת מאורגנת, אז פתאום אתה יכול כל הזמן להיות עם אצבע על הדופק, והתוצאות הן מדהימות. גם אחר כך, בהמשך, גם כאלו שהתחתנו, אנחנו נותנים את הדעת, נותנים את השיח, נותנים את הרעיונות, נותנים את הליווי. מתחילות להגיע ידיעות שהיה אירוע בהר דוב. אז כמובן שאני מנסה להתקשר לגולן, אבל הוא לא עונה, ופתאום אני מקבלת הודעה עם תמונה. ובתמונה אני רואה את גולן בעלי ואת הרב אלעד, וזו הקלה שאי אפשר להסביר. אני רואה שהוא מחייך, מחובק, שהוא קיבל ביקור מאדם שהוא מאוד אוהב. הבית מדרש הולך איתך כל הזמן קדימה. יש דלת כניסה שאין לה דלת יציאה. בדמות של הדר, כי הם רוצים שהדמות שלו תוביל את העניין הזה, והם מבינים שכל זמן שהדר זרוק אצל האויב, אז משהו כל כך פגום
שאותו חייבים לתקן. והליווי הזה, או החוזק הזה, ינבע מזה, שהאנשים האלה בצבא, הם ידעו שהם פועלים להשבתו.